שלום וברכה, אנחנו ערב שבת קודש פרשת אמור. קיבלתי שאלה מחיים מפתח תקווה, והוא שואל כך: אני כהן, אשמח להבין את איסורי האבלות שיש לכהנים ומה טעמם, בעיקר את טעמם של האיסורים המוטלים על כהן גדול שממנו מצופה לא להתאבל כלל, איך זה אפשרי? זו שאלתו של חיים מפתח תקווה. ובכן, לכהנים, בניגוד לכל יתר חלקי האומה, יש ציווי מיוחד של וקידשתו, כי את לחם אלוקיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך, קדושים יהיו לאלוקיהם. כמה וכמה פעמים חוזר החיוב של קדושה. קדושה וטהרה עולים בקנים אחד, במיוחד שהוא משרת בבית המקדש. הוא גם מברך את העם, הוא גם מלמד תורה לעמו ישראל, הוא חייב להקפיד על קדושה יתרה. ההפך בקדושה זו טומאה, זה ההפך מטהרה. המת הוא אבי אבות הטומאה, כך זה נקרא. הנשמה הסתלקה, נשאר הגוף, כי עפר אתה ולעפרת שוב. אסור לכהן אפילו להיכנס לבית הקברות, אסור לו להיטמא למת. אבל כהן רגיל, מה שנקרא כהן הדיוט, כהן פשוט, הוא חייב את כהונתו למשפחתו, כי כתר כהונה עובר בירושה. אם לא המשפחה שלו, הוא לא היה כהן. הוא נולד כהן, הוא לא בחר בזה, כי זה המשפחה. ולכן יש שבעה קרובים שלהם הוא כן חייב להתאמה ולהתעסק בקבורתם. מי הם השבעה? קחו את המילה אבל או אבל, ראשי תיבות א', ב', ל'. א', אבא, אמא, אח, אחות, אישה. בית, ראשי תיבות בן, בת. אלה שבעת הקרובים שלהם הוא חייב להיטמע. למד, רמז ל-30 בגימטריה, אלה 30 ימי האבל. להם ייטמע. כהן גדול, הוא לא ייטמע לאף אחד. גם לא לאביו ולאמו. כי הכהונה באה לו בירושה, אבל הגדולה היא מאישיותו, מהצטיינותו. הוא בחר להיות כהן גדול, הציבור בחר בו כי הוא ראוי לכך בתוקף אישיותו, בתוקף מעשיו. ולכן אין לו רשות להפר את קדושת הכהונה הגדולה על ידי התאמות לנפטרים. זה מזכיר את הנזיר. נזיר, זה במקום אחר, בפרשת נשוא, בספר במדבר, גם הוא היות והוא לא נזיר מלידה. הוא לא חייב את נזירותו למשפחתו. הנזירות היא מכוח בחירתו האישית. הוא לא ייטמע לאף אחד, כי את נדר נזירותו, כמו את קדושת הכהונה הגדולה, אסור לבטל ולאפר ולחלל, גם לא עבור היטמעות לנפטרים. זהו ההבדל בין כהן לכהן גדול, שדומה בנושא הזה לנזיר. השאלה אם זה אפשרי, מתברר שזה אפשרי, וזה עבד כך גם בימי בית ראשון וגם בימי בית שני, וכנראה שיהיה כך גם בימי בית שלישי שיבנה במהרה בימינו. שבת שלום.